בברכה את פני הרב הגאון הגדול חכם שולם כהן, נשיא מועצת חכמי התורה וראש ישיבת פוירס יוסף, שהטריח את עצמו לבוא למעמד להגדיל תוירה ולהדירו. מה הדין של ביצה שנולדה ביום טוב? אם הביצה הזו התערבה באחרים, האם בטלה ברוב או לא? לפי רב שהסיבה היא בגלל החונה וזה איסור דאורייסא, אז ודאי שגם התערבה היא אסורה. לפי רב יוסף ורב יצחק שזה רק גזירה דרבנן, אז לפי רב אשי אני מחמיר בכל דבר שיש לו מתירין גם בספקה, ולפי התירוץ הראשון בגמרא זה יהיה תלוי האם כל דבר שדרכו להימנות בטל או לא. ביום תענית מותר לטעום את האוכל אם צריך מלח, לא צריך מלח. אמורה בברוכס, דף תזיינו, דף ידע דמוד א' אומרת שטניס מותר לטעום מעט שיעור רבי סלון. טייפס אומר שזה דווקא טניס יוחר, אבל טניס סיבר אסור. ואדם רוצה להכשיר את הכלים. כלי שהשתמשו בו על ידי האש, מה צריך? יכול להגעיל אותו או צריך דווקא ליבון? הגמרא במסכת פסחים מספרת שהוא שאל את רב אשי את השאלה הזאת עם סכין שמשתמשים איתו עם האש, בהתחלה הוא אמר לו שיעשה חדשים, וכי רב אשי היה עשיר כמוהו יכול לעשות חדשים, הוא התכוון להגיד כחדשים לעשות באש. אחר כך הגמרא מביאה באמת שיש שיטה שכך נפסק להלכה שבכלי ראשון. יש מפרשים שמסבירים שהמחלוקת היא לא האם צריך באש או לא באש, היות כי הסכין לא תמיד השימוש של המתכת שלו הוא באש. שנזכה להמשיך כל ימינו אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו בלי להפסיק בתורה. האדמו"ר הקדוש והקדוש, תתברך שזכית לגדל הרבה בנים לתורה, הרבה בנים לקדוש ברוך הוא. השם יברך לכם, שתזכו כולכם לגדול לתורה, לחופה, מצוות, מעשים טובים. אתם וכל זרעכם, זרעכם, וצאצאיכם, אמן כן יהי רצון.